2018, הספירה לאחור. טוב שחזרתם, התחרות השנה תתקיים בליסבון, בירת פורטוגל. זה יקרה שם בפעם הראשונה, אי פעם. והמארגנים מבטיחים הפקה מהגדולות שראינו. קוטלר, זה רק הולך ומשתכלל משנה לשנה, נכון? הבמות והאפקטים והתאורה והלדים, אז מה יהיה הפעם? אז זהו, זה באמת הולך ונהיה מטורף ובעלויות פסיכיות משנה לשנה. בפורטוגל מבטיחים, הזהירו מראש, זה לא אירוויזיון היקר ביותר שראיתם, אבל כן הכי מעניין. הכי מעניין עוד נבחן אותם כמובן בחודש הבא. אז משוויצים בחסכנות, אבל אומרים שעדיין הם הצליחו לעבוד מאוד מאוד יפה. האולם המדובר שבו התקיים האירוויזיון הוא אלטיס ארנה, זה האולם הזה, בצורה של ביצה, משהו מאוד מעניין, מאוד מיוחד. אנחנו ראינו הרבה מאוד אולמות ענקיים, זה קצת פחות גדול. כמה מקומות? 20,000 מקומות יש באולם הזה. 20,000 מקומות, אוקיי. תנוע ביחס לוינה מלפני 3 שנים למשל, אבל בהחלט בהחלט מאוד מכובד, נמצא פחות או יותר במרכז העיר לסבון. מי שאחראי על עיצוב הבמה שם יהיה פלוריאן וידר, מי שעשה כבר הרבה מאוד אירוויזיונים בעבר, וגם הבליח כאן בישראל עם הבמה של The Voice לפני כמה שנים. אוקיי. ובהחלט מכינים שם כמה וכמה הפתעות, בראשן הבמה לא תהיה רק במה. כבר ראינו כמה אירוויזיונים שהייתה בהם איזושהי מיני במה באמצע האולם, אבל כאן אומרים שהשנה יהיה סוג של 360 מעלות של במה, המתמודדים יישבו באמצע, משהו מאוד מאוד מעניין. מסכי לד, משחקים עם וידאו, זה דבר שהוא כבר מובן מאליו, נכון? ברור, וגם האפקטים, וגם עוד הרבה מאוד דברים שתכף נשמע בכתבה שאתה תכף תספר לנו עליה, אבל באמת מדובר באירוויזיון מושקע מאוד, ששווה לצפות בו, והם מבטיחים שיש למה לחכות. עמית, תודה, אתה עוד תחזור אלינו. להיות נציג ישראל לתחרות האירוויזיון זה כבוד גדול, אבל גם עסק לא זול. איריס שטיבלמן לקחה מחשבון ויצא לבדוק כמה עולה המשלחת וכמה תרוויח נטע אם תזכה. אירוויזיון זה ממש לא רק מוזיקה. התלבושות הגרנדיוזיות, האפקטים על הבמה וההופעות הביזריות הן חלק בלתי נפרד מהניסיון לזכות בדוס פואה. 12 points. מאחורי הקלעים מדובר בעסק יקר, מאוד יקר. עוד לפני הקרקור הראשון, ישראל משלמת כ500,000 שקל דמי השתתפות. הסכום נקבע ביחס למספר התושבים בכל מדינה. תודה לאל שאנחנו לא גרמניה. לפני חודש בדיוק נחשף הקליפ לשיר שלנו לתחרות טוי. עלויות הקליפ כ100,000 שקל. את נטע מקיפה פמליה של אנשי מקצוע שלא עוזבים אותה לרגע. סטייליסט, מאפר, מנהל, יחצן, כל אחד בעלות של 10,000 שקלים. בשבוע הבא הם יטוסו לסוף שבוע של רעיונות והופעות באמסטרדם, תוסיפו לקופה עוד 50,000 שקל. המשלחת הישראלית לאירוויזיון 2018 היא הגדולה בתולדות התחרות. 25 אנשי צוות לפני ומאחורי הקלעים, טיסות, מלונות, מסעדות ופילוקים שמסתכמים בלא פחות מ500,000 שקל. ומה לגבי המופע עצמו? אנחנו מכינים דברים הרבה יותר גדולים לאירוויזיון. ודברים הרבה יותר גדולים עולים הרבה יותר כסף. בשביל כמה שניות של זיקוקים, אש ואשן, ניפרד מאוד 100,000 שקל. אוץ'. אבל בראש ההפתעות נמצאת הסמלה של נטע. 5 מעצבים מתחרים על הזכות לעצב את הבגדים לערב הגדול. עלות הסמלה זוכה בעבודת יד כ20,000 שקל. תוסיפו לכך את הביגוד לאירועים שמחוץ לתחרות והתכשיטים שיתוסו איתה, והנה עוד 150,000 שקל שלשמחתה היא תקבל מהמעצבים בחינם. בכל שנה מאבטחים את המשלחת הישראלית אנשי שבק בסכום של עוד כ50,000 שקל. אבל במקרה הזה, המדינה משלמת. בסך הכל מדובר בשימו לב, סיפור של יותר מ1.5 מיליון שקל. אז מי משלם על הכל? טוב ששאלתם. ההוצאות מתחלקות בין תאגיד השידור הישראלי המשדר את האירוויזיון לבין חברת טדי מפיקת הכוכב הבא. השקעה גדולה שתביא לנו את המקום הראשון או סתם בזבוז כסף. בתקווה שההימורים נכונים ואחרי 20 שנה בדיוק נזכה שוב באירוויזיון. הצפי להכנסות של נטע ומנהליה מהופעות, חסויות וקמפיינים מוערך במיליונים, כך שההשקעה עשויה להיות מאוד מאוד משתלמת. בהצלחה.